רק הצעירה שלנו, הכנס שלנו. תודה. אני מציגה בפניכם דוקטור מאיה מלצר גבע. מכללת כנרת. ההרצאה שלי מורכבת מארבעה חלקים. בתחילה אציג בקצרה רקע מתודולוגי. בחלק השני אציג כיצד הזהות היהודית והזהות הגרוזינית משתלבות אל מול הישראליות. בחלק השלישי אציג את הזהות היהודית והישראלית כמשתלבות אל מול הזהות הגרוזינית. ובחלק הרביעי אומר לסיכום כמה מילים על זהות טרנס-לאומית. בשנים האחרונות נהוג לקרוא לארץ בה אנחנו נמצאים גאורגיה. אך בהרצאה זו אעשה שימוש בשם גרוזיה וילידיה יכונו גרוזינים, כי זה השם בשיח שהתקיים לאורך תקופת מחקר של למעלה מ-30 שנה, כולל בפי בני העדה עצמם. בכך אני נאמנה לגישת העמיק, המדגישה בין היתר את דרכי הביטוי של הנחקרים בעת המחקר. אז כמה מילים של רקע מתודולוגי. ההרצאה עוסקת במחקר אתנוגרפי המעוגן בעיקר תערוכה על תולדות יהודי גרוזיה ותרבותם שנקראה בארץ גזעת הזהב. היא התקיימה בבית התפוצות בשנת 1992. יוזמיה היו אקדמאים גרוזינים. משכילים אלה הרכיבו את הוועדה שליוותה את התחקיר ואת ההכנות. לתערוכה היו אוצרת היסטוריונית ילידת הארץ ואוצרת אתנוגרפית ילידת גרוזיה ש... ביום העיון שהיה על יהודי גיאורגיה לפני כמה חודשים, היא נתנה בו הרצאה. התוודעתי לתערוכה כאשר אחת האוצרות פנתה אליי כחוקרת יהודי גרוזיה כדי לקבל ממני מידע במסגרת התחקיר המכין את התערוכה. ליוויתי את ההכנות המאוד יסודיות לתערוכה, הם לקחו 7 שנים, ועמדו לרשותי כל המקורות הכתובים. במהלך התערוכה שהתקיימה במשך 10 חודשים, תיעדתי את כל ההדרכות והאירועים בה. ראיינתי בעלי תפקידים בבית התפוצות ובתערוכה, גורמים פעילים בקרב העדה ואת המבקרים בה. כעבור כעשור שנים חזרתי לראיין אנשים שהיו פעילים בה ואציג גם מהממצאים מתוך הרעיונות. אז אני עוברת לחלק השני של הזהות היהודית והזהות הגרוזינית כמשתלבות תוך התנגשות עם זו הישראלית. מניעי העלייה של יהודי גרוזיה בתחילת שנות ה-70 היו דתיים וציוניים. אמר אחד המרואיינים, לפני שעליתי הייתי על אדמת מולדתי הפיזית, חשבתי עצמי ישראלי, ירושלים. כשבאתי לירושלים ראיתי בה התגלמות של החלום הזה. זו הייתה אימא יהודייה בהתגלמותה. במיוחד אחרי הסיפור הדרמטי של מכתב 18 המשפחות, הגרוזינים ציפו לחברה המקבלת אל חיקה יהודים מעצם היותם יהודים. החלום התנפץ בהמשך להרצאה של אקסנה, כי החברה הישראלית ציפתה מהעולים המצטרפים אליה שיהפכו לישראל ישראלים המתאימים לתבנית מונוליטית מוכתבת. תבנית זו איננה כוללת אחרים כמו היהודי הגלותי והאחר העדתי. אם כן, מעבר לקשיים אינסטרומנטליים, התמודדו יהודי גרוזיה עם חברה קולטת שדחתה את הגרוזיניות שלהם. אחת התגובות הייתה התרפקות לאמא גרוזיה. הגרוזינים אמרו לנו אז, ירושלים שלנו היא שם בגרוזיה. הגרוזיניות והיהודיות התחברו יחד לזהות כנגד הישראליות. ותגובה מסוג אחר, באחת מחגיגות החתונה בהן השתתפתי, שהתקיימה כפי שהיה נהוג בשנות ה-70 בחצר השיכון, הגיעה אחרי השעה 11 בלילה משטרה ודרשה להפסיק את החגיגה כי השכנים מתלוננים על רעש. הגרוזינים כעסו מאוד.
והשמיעו בין היתר את המשפט, אנחנו נעשה פה גרוזיה. ללא ספק זה אחד הביטויים הבולטים לזהות הדתית החזקה שלהם ולדרישה שיכירו בצרכים הייחודיים שלהם. אהרוני פרמינגר ב-2009, שניתחו את הסרט בחתונה מאוחרת בבימויו של קוזאשווילי, טענו שהסרט מבטא את דרישתה של הקהילה הגרוזינית להיבדל מקהילות שנתפסו כדומות לה. הסתבר שהיותם יהודים איננו משאב מספיק כדי להפוך אותם למקובלים בחברה הישראלית. הם נדחו כי לא נענו ללחצים לסגל לעצמם את דפוסי החברה הקולטת, ותהליך זה הפעיל מנגנון של חיזוק זהותם הגרוזית. כיצד בא השילוב הזה לידי ביטוי בתערוכה? השילוב בין הזהות היהודית לזהות הגרוזית הוצג בתערוכה במושג ייחודיות, שעבר כחוט השני בהדרכות. הייחודיות התבטאה, קודם כל, בייחודיות של התערוכה בהשוואה לתערוכות אחרות בבית התפוצות, ובייחודיות של גרוזיה כארץ מוצא. אז קודם כל, שיתוף הפעולה הרב, לא זכו גורמי התערוכה במוסדות בגרוזיה, צוין כמיוחד. במענה למכתבים שכתב מנהל בית התפוצות לארכיונים, מוזיאונים ומכוני מחקר בגרוזיה, התקבל המון מידע. המקור העיקרי של החפצים שהוצגו בתערוכה היה המוזיאון היהודי שפעל בטביליסי בשנים 1933 עד 1951. אחרי סגירתו פוזרו החפצים והמסמכים למוזיאונים וארכיונים שונים, ובעקבות שני ביקורים של האוצרות בגרוזיה נשלחו חפצים לתערוכה בישראל. ייחודיות התערוכה התבטאה גם בשילוב טקסט ותמונות מההיסטוריה והתרבות הלא יהודית של גרוזיה. שילוב זה איננו מקובל בבית התפוצות. הוא היווה רמז לזהות הגרוזינית כמרכזית ומשתלבת בזהות היהודית. שילוב נוסף כזה נוצר בהצגת נופיה של גרוזיה בשיקופיות גדולות בכניסה לתערוכה. לדברי האוצרת ילידת הארץ, גרוזיה לא דומה, היא אמרה, לשום ארץ שהייתי בה. לדבריה, זה לוקסוס להראות נוף, אך היה לנו חשוב להראות את הנוף כי יופייה של גרוזיה מיוחד. הייחודיות השנייה שבלטה בהדרכות בתערוכה הינה ייחודיותה של יהדות גרוזיה. אז קודם כל, יהודי גרוזיה הוצגו כמזרחיים מיוחדים. אני מצטטת, זו הקהילה המזרחית היחידה כמעט שחיה בתוך חברה נוצרית. ההדגשה של היותה של גרוזיה נוצרית הייתה נדבך בהבניית דימוי מזרחי ייחודי. הייתה כוונה ברורה להבחין את יהדות גרוזיה מהקבוצה המונוליטית של עדות המזרח. שילוב בתצוגה של צילומים מהעולם הנוצרי כחלק מההיסטוריה היהודית הבליט את הייחוד הזאת, והוא גם כמובן מתקשר למעורבותם של היהודים בהבאת הנצרות לגרוזיה. הייחודיות השנייה של יהדות גרוזיה היא ייחודיות היסטורית. ההדרכה נסובה סביב מסר מרכזי שאמר, אין אנטישמיות בגרוזיה. האמירה על דרך השלילה מייחדת את ההיסטוריה של יהודי גרוזיה מול זו של יהודים אחרים. לדברי האוצרת ההיסטוריונית, ילידת הארץ, מסר הזה היה כל כך מוזר בעיניה ורצתה להבליטו. זו אמירה חזקה של ייחוד, אני מצטטת. ההיסטוריה הזאת שונה מההיסטוריה של עדות אחרות. ההדרכה הסבירה את הסיבות, הביטויים והתוצרים של היעדר האנטישמיות. המסר ההיסטורי התבסס על כך שהאנטישמיות בגרוזיה הייתה חלשה יחסית לאנטישמיות במקומות אחרים. כפי שהתבטא היועץ המדעי של התערוכה, הרדיפה של היהודים בגרוזיה גרוזיה לא הייתה באותה צורה כמו באירופה וברוסיה. לכן ניתן היה לקבוע גרסה היסטורית זו. הצגת ההיסטוריה של היהודים בגרוזיה כשייכים ולא כקורבן של העם בתוכו הם יושבים, מבליטה את יהדות גרוזיה כמיעוט חיובי ורצוי. המען העיקרי של המסר הזה היה הקהל הישראלי. ההיסטוריה המשותפת ליהודים וגרוזינים, ויחסי הגומלין הטובים ביניהם במהלך ההיסטוריה, באה להעביר לקהל הישראלי מסר, שהעלייה לארץ איננה גאולה מרדיפה. מבחינת יחס הסביבה, היה לטענתם
טוב יותר בגרוזיה. ואם הם יתקבלו בקרב גויים, על אחת כמה וכמה בישראל. הדרכות גם הדגישו את הקשר היהודי לשושלת המלוכה הגרוזינית. שושלת בית בגרטיון הם צאצאי דוד המלך, וסמליהם מכילים תמיד את הנבל והקלע שלו. אתם רואים למטה ברביעיית התמונות, בצד ימין למעלה הנבל, ובצד שמאל למטה הרוגטקה. פעמים רבות גם את דמותו של דוד המלך. הקשר הזה משלב את הזהות היהודית עם הזהות הגרוזינית. הנה יש קשר גניאלוגי בין היהודים יהודים לאחיהם הגרוזינים. הקשר מתהדק כאשר הגרוזינים בארץ מדברים על עצמם כילידי שתי אמהות, אמא גרוזיה והאמא היהודיה ירושלים. אחד מהם קרא להן המולדת הפיזית והמולדת הרוחנית. בהקשר של אמא גרוזיה, ראו בסרט שהוקרן בתערוכה את תמונת הפסל שראינו אתמול בדרך של אמא גרוזיה הניצב בטביליסי, בידה אחת יין בג'סטה של הכנסת אורחים, בידה השנייה חרב נגד צר ואויב כי יבוא בשעריה. וזאת דוגמה לפריט לאומי גרוזיני שנראה בתערוכה על יהדות גרוזיה. כיצד בא השילוב בין הגרוזיניות ליהודיות לידי ביטוי ברעיונות אחרי התערוכה? המרואיינים קודם כל טענו שזהותם הגרוזינית עדיין חיה. הם קוראים עיתונות וספרות בשפה הגרוזינית, רואים סרטים גרוזיניים, הולכים לתיאטרון עם מגיעות הופעות מגרוזיה, מקשיבים לשידורים בשפה הגרוזינית. אחד מהם אמר, זה חלק ממני, זה פנימי. חלק מרואיינים סיפרו שמאז עצמאותה של גרוזיה, הרבה מהגרוזינים הישראלים מקיימים קשרים עסקיים בגרוזיה. כמו כן מתקיימים קשרים אקדמיים ותרבותיים. אחת הדוגמאות המעניינות הייתה הענקת פרס ממלכתי של אגודת הסופרים בגרוזיה לסופר ממיסטוולו, 20 שנה לאחר שהוא עלה ארצה. גרוזינים מישראל נסו ללמוד באוניברסיטה בגרוזיה. אומנים גרוזינים כמו תיאטרון רוסטבלי באים לקיים מופעים בישראל, ואילו אומנים גרוזינים ישראלים מקיימים מופעים בגרוזיה. לדוגמה, המלחין ברדנשווילי מקיים קונצרטים בגרוזיה ומלווים אותו אומנים ישראלים שמבצעים את היצירות שלה. שילוב הזהות היהודית והגרוזינית בולט בדבריו של הרב דוד באזוב, שצוטטו על ידי חבר הכנסת הגרוזיני לשעבר אפרים גור בפתיח לאחד הספרים של התנלוב שיצא ב-1999. הציטוט אומר כך: אני יהודי קדוש המאמין באמונתו של העם היהודי ואוהב אותו בלי גבול. היותי יהודי אף פעם לא הפריע לי לתרום מעצמי לעם הגורגי, והיותי גורגי אף פעם לא הפריע ליהדותי. יהודי צעיר, תהיה פטריוט אמיתי של גורגיה, תשרת בנאמנות את האינטרסים של העם הגורגי, אך במקביל אל תשכח את האחים. דברי הרב באזוב נאמרו בגרוזיה הרבה לפני העלייה לישראל. הם מדגישים את הדואליות בזהותם של יהודי גרוזיה עוד בגרוזיה. דברים אלה מובאים להקשר הישראלי כמעט 30 שנה אחרי גל העלייה של שנות ה-70. הבאת הטקסט הזה מדגישה את חיותה של הדואליות בזהות גם בהקשר הישראלי. ביטוי נוסף לשילוב של הזהות היהודית עם הגרוזינית בא לידי ביטוי בתמיכה של הגרוזינים הישראלים בגרוזיה בשעת משבר. באוגוסט 2008 התקיימה הפגנה מול שגרירות רוסיה בתל אביב נגד מה שהעיתונות כינתה התוקפנות הרוסית בגיאורגיה. אנחנו מבקשים מישראל ומכל העולם לעזור לגיאורגיה שנמצאת היום במצב רע, אמר הירקלי יעקב אשווילי ממארגני האירוע. כ-200 מפגינים ממוצא גרוזיני הניפו את דגלי גרוזיה כדי להביע תמיכה בארץ מוצאם. אני עוברת לפרק השלישי של ההרצאה, הזהות היהודית והזהות הגרוזינית כמתנגשות, והזהות היהודית משתלבת עם הזהות הישראלית.
בתהליך הקמת התערוכה עלה המרכיב היהודי בה כעומד מול המרכיב הגרוזיני. אני משכתי לכיוון היהודי על חשבון הכיוון הגרוזיני, אמר אחד המרואיינים, חבר בוועדה המייעצת לתערוכה. הפריע לו הנוסטלגיה לגרוזיה. מרואיין אחר אמר שהגרוזינים לא באו בהמוניהם לתערוכה, מצטטת, כי באותם שנים היה לנו אלוהים אחר, גרוזיה. ההתנגדות של חלק מהמרואיינים לזיקה לגרוזיה נשמעה נחרצת ביותר. אני מצטטת. אם גם אוהבים את גרוזיה, נאבד את אהבת ארץ ישראל. הזהויות נתפסו כבאות אחת על חשבון השנייה. הביקורת כלפי הזיקה לאימא גרוזיה התחברה לביקורת כלפי השינוי שהתרחש במדיניות הקליטה הישראלית. ביטא זאת אחד המרואיינים. רב תרבותיות היא סכנה למדינת ישראל. לדברי מרואיין אחר, לא צריכים לעודד שיהודים גרוזינים יהיו גרוזינים. יש לציין גם את הביקורת של חלק מהמרואיינים כלפי ארגוני העולים והפוליטיקה הדתית. בטענה שהם יוצרים סקטוריאליות על ידי טיפוח זהות גרוזינית ועידוד געגועים לגרוזיה. אחד המרואיינים אמר, מדינת ישראל צריכה יהודים שיהיו מנותקים מארץ המוצא שלהם. הם צריכים זהות ישראלית וגרוזיניות מפריעה להשתלבות. בגישה הזאת, נאמנויות פרטיקולריות מהוות תחליף לנאמנות למדינה, ההטרוגניות נתפסת כמכשול לאומי. על פי התפיסה הזאת, גם הנצרות מתנגשת בזהות היהודית, והזיקה לגרוזיה מתוארת במונחים של עבודה זרה. מרואיינים סיפרו שבשנת 1992 ביקר בארץ ראש הכנסייה הגרוזינית העצמאית. גרוזינים מישראל ליוו אותו במהלך ביקורו למנזר הגרוזיני בעמק המצלבה. בטלוויזיה ראו שניים מיהודי גרוזיה נושאים צלב גדול שהאורח הביא לתוך המנזר. כשאפריים גור היה חבר כנסת, הוא נענה ליוזמה גרוזינית לפעול למען הקצאת חלקה בירושלים לשם בניית כנסייה גרוזינית. משכילים מן העדה ומספר חכמים שהצליחו להניע אותו מפעולה זו. לדברי המרואיינים, היה חשש שהכנסייה תהיה מוקד עלייה לרגל ליהודי גרוזיה. השאיפה של חברי הוועדה המייעצת של התערוכה להציג סיפור יהודי ניתנת להבנה על רקע החוויות האלה. עליית יהודי גרוזיה מבוססת על הרגשות של אהבה עמוקה כלפי ישראל. הם ציפו למעין שבט אחים גם יחד, וכשהציפייה לא התממשה, הם רצו באמצעות התערוכה להזכיר לחברה הישראלית שהם אחים. החל מתחילת שנות ה-90 ואילך החלו להתרחש תהליכים הן בזירה הגרוזינית והן בזירה הישראלית, שהשפיעו על זיקותיהם של יהודי גרוזיה לשני ההקשרים, ויצרו מפנה ביחסי הגומלין ביניהם. עם עצמאותה הלאומית של גרוזיה הרגישו יהודים רבים צורך לעלות לישראל, ובו זמנית חלו שינויים לטובה ביחס החברה הישראלית כלפי הגרוזינים החיים בתוכה. שני התהליכים האלה גם יחד חיזקו את הזהות היהודית והישראלית של יהודי גרוזיה על חשבון הזהות הגרוזינית. בקצרה, כמה מילים על זהות טרנס-לאומית. יהודי גרוזיה מקיימים היום דיאלוג עם שני ההקשרים. בעבר, חקר ההגירה הניח שהמאגרים מנתקים את קשריהם עם ארץ המוצא כשהם משתלבים בארץ החדשה. ואכן, עד עליית יהודי גרוזיה, יהדות המזרח, ובמידה רבה באותה תקופה גם חלק ניכר מיהדות מזרח אירופה, היו מנותקים מארצות המוצא שלהם. כיום יש הכרה בכך שהגירה היא תהליך דינמי של תנועה בין מרחבים, ובכך שזהויות אתניות ולאומיות חוצות גבולות. במסגרת קונספטואלית של טרנס-לאומיות, הבניית הזהות של מאגרים מתרחשת במרחב חברתי המעוגן במספר מרחבים גיאוגרפיים. רבים מיהודי גרוזיה נמצאים באופן מטאפורי על גשר החיים הטרנס-לאומיים. ארץ המוצא מזינה באופן מתמיד ובדרכים מגוונות את זהותם גם בישראל. לסיכום, בניסיון לבחון האם הזהות היהודית הגרוזינית והישראלית משתלבות או מתנגשות,
נראה כי השילוב בין הזהות הגרוזינית והזהות היהודית, כמו גם ההתנגשות ביניהן, נועדו לקבל לגיטימציה בחברה הישראלית על בסיס זהותה משכבר. באמצעות תערוכה במוזיאון ממלכתי העוסק במגוון האתני של החברה היהודית הישראלית, הם ניהלו מאבק על זכותם לאחירות אתנית, וביקשו לחנך את הציבור הישראלי להיות סובלני ורב תרבותי. כדי להשתלב בחברה הישראלית, הם יצרו חיבור בין יהדותם לגרוזיניות שלהם, תיארו את ייחודם כמזרחיים ואת הייחודיות ההיסטורית על פיה לא היו קורבן של העם בו, בקרבו ישבו אלא ניהלו איתו יחסי גומלין של אהדה, סובלנות וכבוד הדדי. למען אותה מטרה של השתלבות בחברה הישראלית, הם יצרו התנגשות בין היהודיות והגרוזיניות, והבליטו את היותם אחים יהודים, חלק מעם ישראל וחסרי זיקה לגרוזיה. נראה שההקשר הגיאורגי וההקשר הישראלי ימשיכו להזין זה את זה, כפי שנעשה גם בכנס זה בימים אלה. תודה רבה.